היוש. מוצ"ש. כמעט. אני בדרך לעבודה. עוד מעט מתחילים, עוד מעט המשמרת מתחילה. הייתה לי שבת סבבה. האמת היא שאני קצת עם כאבי בטן וזה, מחזור, אתם יודעות איך זה. קצת מבואסת, אבל כאילו המצב רוח הזה, ההורמונים של המחזור. סתם אווירה כזאת קצת מבאסת, לא נורא. יעבור, נכון? זהו, שבוע חדש. פסח ביום שני הקרוב. וכן, עכשיו אני עובדת מוצ"ש ומחר אני עובדת על הבוקר, אז קצת באסה, אבל לא נורא. ואז אני אעזור כזה לאמא שלי בבישולים, קינוחים שצריך להכין וזה, כי היא כבר הכינה כל מיני דברים היום בשלה. וזהו, יהיה סבבה. ואז יום שני חג, יום שלישי צאת חג, אני גם עובדת. אני עוד צריכה לצלם את האיפור של מזל תלה. לשנייה שכחתי, היה לי בלייקאוט. היי, תראו. איזה מגניב. זה הגיע היום בדואר דרך אי-ביי. זה עלה לי איזה כמה שקלים. קיבלתי עוד כמה דברים. אבל כן, אני אצלם הול בקרוב. היום התפטרתי מהעבודה. וזה בטח מפתיע אתכן, כי רק גיליתן שאני עובדת בטופ שופ. אבל בסדר, כאילו... פשוט זה לא הרגיש לי המקום הנכון בשבילי לעבוד בו, וזה בסדר, כי כל אחד והמקום שמתאים לו, כל אחד והמקום שלו. ויש אנשים שיותר מתרגשים מהעבודה עצמה בטופ שופ ומהחנות ומהמותג, אז זה מגניב. יש עוד עובדים שיכולו לעשות את העבודה בצורה טובה. לא שמצאתי עבודה אחרת, כן? פשוט לא הרגשתי שזה המקום בשבילי. וזה בסדר, זה קורה. ובמקום להיות מבואסת, אמרתי שעדיף לעזוב עם חיוך. אז כן, מחר. ערב פסח, אני חייבת לעשות סדר בחדר שלי, כל החדר, שקיות, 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 שקיות. פשוט צריך להיפטר מהכל, קצת לקפל בגדים, קצת לזרוק נירות לפח, וזהו. בסדר את האיפור. שיתבלגן שוב, כנראה מחר. אני צריכה לחפוף את השיער וזה, ואולי אני אפילו אעשה שיזוף מלאכותי למחר. אז כנראה. אוקיי, אז אתם תראו את זה רק שבוע הבא, אבל רציתי לאחל לכם חג שמח, מקווה שנהנתם בחג. היום יום שני, ערב חג פסח. וכן, אני נוסעת עכשיו להביא את ויקטור מהקריות, וכן. מקווה שיהיה כיף עם המשפחה, מקווה שאתן נהנתן בחג, כאילו כשתצפו בזה אז מקווה שהיה לכם כיף. רציתי להגיד תודה ענקית על כל התגובות המקסימות שהיו לכן, על הסרטון של האיפור שעשיתי לפסח. זה לא אותו איפור, אבל זה גם איפור עדין שעשיתי כזה די יומיומי. ככה אני מתאפרת בתכלס בחיים האמיתיים, אלא אם כן זה אירוע, ואז אני קצת יותר שמה צלליות ורסים מלאכותיים, אבל כן. אז כן, נדבר. בוקר טוב. קמתי צרודה בטירוף היום, אני לא יודעת מה יש לי. לאבא שלי יש היום יום הולדת, אז יצא שתי חגיגות ברצף, פסח ואז יום הולדת לאבא. וכן, אז יש עוד קצת בישולים לעשות וכל מיני כאלה. אין לי כוח. אבל כן, תכף אני אקום ואני אתחיל. אני נשמעת כמו זה אנס סדרתי, משהו הזוי. לא יודעת איפה נדבקתי להזזל. וואי, מחר אני סוף סוף מקבלת את הסטנד של הבדים שאמרתי לכן בשביל הסרטונים. סוף סוף זה מגיע, איזה כיף. מרגש בטירוף. היה לנו אחלה ליל הסדר. יש מצב שמחר אני הולכת לצבוע את השיער במספרה, ואם לא מחר אז כנראה שבוע הבא או משהו. כאילו בתורה הזאת השיער שלי נראה סבבה, אבל נראה לי שראיתן בבלוג
האחרון שעלה, שהשיער שלי הוא לגמרי ג'ינג'י באור של השמש, ואני לא אוהבת את זה, אז אני כנראה הולכת לצבוע את השיער. שלום. כמה חסרים עוד תבולת קיק? שתיים בעיניים שלי. מזל טוב לאבוש. לא חסר? אתה לא מחליף חולצה? ממש טוב. מחליף חולצה. אוקיי, אז התחלתי לצלם את היפור של מזל טלה, כמו שאתן רואות, יש לי פודרה על כל הפרצוף. ואז השליח התקשר, אובייסלי. תראו את החבילה ענקית, זה גם די כבד. שנייה, אני אכנס לבית. אז כן, ככה אני נראית עכשיו. מסכן, אני מרחמת עליו. ככה, זאת החבילה, כאילו קלטו את הגודל של זה. אוקיי, הנה המספריים. אני מתחילה. סופר שווה. אוקיי, אז ככה זה נראה. זה ממש... כאילו... ככה זה נראה. נגיד זאת הנעל בית שלי. אז זה גדול. כאילו אני מידה 38 נגיד. זה באורך של... קצת פחות מ... קצת יותר משלוש נעליים. בערך שלוש נעליים. זה סטנד, אני ארכיב אותו בהמשך ואני אראה לכם, אבל עכשיו אני רוצה לסיים לציים את הסרטון, אז next time. אם אתן לא עוקבות בסנאפצ'אט, אז באסה לכן, כי לא ראיתן את האיפור היפה שעשיתי, שהוא גם ככה יעלה לערוץ מתישהו בקרוב, או שהוא כבר עלה ויצאתי אבלה. אבל כן, אני ממש עושה צחוקים מדי פעם בסנאפצ'אט, אני עושה הרבה ליפסינק וכל מיני דברים כאלה מצחיקים ומבדרים, ואתן מתות על זה בדרך כלל. אז אם בא לכם לראות שטויות וכאלה, אז תעקבו בסנאפצ'אט. סיימתי לצלם את הסרטון של מזל טלה, וכן, ועכשיו אני הולכת להמשיך לצלם סרטונים אחרים, כי אין אף אחד בבית ממילא וכיף לי. וכן, או שאני אוכל קודם, לא יודעת, נראה. איזה כיף, מרגש, מרגש. פליז, שיט. אין דבר. זה מאכזב. היי אוש, אז היום הלכתי לעבודה כדי לחתום על מכתב פיטורים. קצת עצוב לעזוב, אבל בסדר, לא נורא. נמשיך הלאה. אולי יש מקומות שיתאימו לי יותר, כאילו שאני ארגיש בהם הרבה יותר כיף ונחמד. כאילו, אני לא רוצה להישמע כזה קוויטר, מה שנקרא. שאני עוזבת בשנייה שנהיה קשה או משהו כזה, זה ממש לא הסיפור, אבל כבר יצא לי לעבוד בכמה מקומות שכאילו הסיבה היחידה שהייתי נשארת זה רק בגלל שהעובדים האחרים היו נחמדים, או בגלל שלא רציתי לבאס את הבוס או את הבוסית, והחלטתי שאני לא מתפשרת. הקטע הוא שלא... אף פעם לא היה לי מקום עבודה שמתחילת המשמרת אני רק מחכה שהיא תיגמר ומסתכלת בשעון. כאילו, היו לי מקומות שכן, רציתי שהמשמרת תיגמר, ואז באמצע המשמרת אני כזה, נו, מה השעה כבר? אבל מהשעה הראשונה של העבודה להגיד, או, נשאר עוד 6 שעות, נשאר עוד 5.5 שעות, עוד 5 שעות, זה לא אמור להיות ככה, אתן מבינות למה אני מתכוונת? אז יש מקומות שלא גרמו לי להרגיש ככה, ושלא רציתי כל הזמן רק לבדוק מה השעה וללכת הביתה. אז נראה לי שאני עדיף שאני אחפש מקום כזה. וכן, היום אני אשב עם שתי בנות כזה מהעבודה להיפרד מהן, שאני אוהבת, בנות ממש מקסימות. ונראה לי עכשיו אני אצלם כמה סרטונים בבית. וזהו, כן, נראה לי, זאת התוכנית. רואים את השיער שלי בכלל?
איזה מגניב הרקע, אוי מיי גאד, אוי מיי גאד, איזה כיף. אוקיי. אוי ככה חביב, אוי פרוס קנה. איתה, טעים לך הקרב שקניתי לך? למרות שהוא קשר לפסח? כן. כן, אתה מרגיש הבדל? לא. לא? לא. יופי. כי שם זה רק מדרגות נעות למעלה. איתה, למה אתה כזה רציני? אני לא. אתה כן. אני לא. לאן אנחנו הולכים עכשיו? הביתה. לא. לאוטו. לאוטו, ואז נוסעים לאן? לא. לשלומי? לא, נוסעים לקנות ל? ויצ'ה. לויצ'ה מתנה. יש. אה, חשבתי בקניון כאילו. לא, זה קרוב לפה, אנחנו ניסע, אבל... בוא תצא. ואנחנו קונים מתנה בחנות אחרת. אבל באיפה? לקחתי את איתי, העוזר שלי, העוזר האישי שלי. שנייה, שנייה, בוא נחצה בזהירות. אבל איפה נקנה לו? באיזה חנות? בחנות KSP. זה קרוב לפה, קרוב נסיעה של שתי דקות. טוב? שתי דקות, אין בעיות. אחלה. אבל אם אני לקחתי את זה בסוף, אז אני לא שכחתי. כן, אבל סגרתי את הדל ואת פתחת. אז מה? זה אומר שכמעט שכחת. כמעט זה לא נחשב. אם זה כמעט, זה לא נחשב. לא. איתי, מה אתה עושה? נוסע. נוסע? לאן אתה נוסע? поехали так. בי, дорогой мой. מה, הפסדת איתי? Just shoot for the stars. If you feel like a broken heart. שלום, באנו לקחת את טלי. איך היה לך? אני מצלמת ולוגים, אמרתי לך. ולוגים, מה את עושה? אני מצלמת אותך. אל תתבייש, אני אצלם רק איך שאתה יפה. שלום, אז אנחנו הולכים לנסות את שתי המסכות האלה שפה. ויקטור בחר את המסכת רימונים, לא מחזיק את זה הפוך נראה לי, ואני את הפינק למונייד, ואנחנו נחזור אליכם עם פרצופים שמכוסים בדבר הזה. אוקיי, ככה אנחנו נראים עכשיו, ובעוד 15 דקות אנחנו נראה כמו ביונסה. מסכות שיזוף. טה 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 טה. נו, אני נראית כמו ביונסה? כמו שקירה מקסימום. לא. אוקיי, זה מגעיל. קח, תזרוק לפח. אני סומכת עליך. אבל אתה צריך, אחרי זה לשפשף את הפנים כזה, ככה. למה אתה צוחק? ככה צריך לעשות. אל תצחק, זה לא יפה לצחוק. תשפשף, תשפשף. לא, תשפשף טוב כזה. גם לכיוון הצוואר. אני מונעת מכם. די! למה אתה מסתלבט עליי? תן לי, אני אמרח לך, יפה. די, אל תפתח את הפה, אתה מפחיד אותם. אני לא יודעת אם זה עובר מסך בכלל. זהו. אנחנו נראים יותר טוב לדעתך עכשיו? תפסיק, תפסיק. נראים טוב? אני נראית יותר טוב. תמיד. יש. אני כן מרגישה שהפנים שלי יותר כזה וופ. שהם כזה, איך אמרתי? מתוחות. מתוחים יותר, כזה, הרגשתי שהכל נדבק כזה, וכן. נראה סבבה כזה, לא יודעת. ויקטור לא מרגיש איזשהו הבדל, הוא אמר שהוא לא מרגיש שהפנים שלו לא היו מתוחים לפני זה, אז
כן, אחלה, אחלה של נסיין אתה. בזבזתי מסיכה. סתם. בסדר, היה שווה את זה, זה נעים. בזבזתי לך את המסריכה. זה נעים, זה נעים. נעים.